שלום חברים, אני רוצה להראות לכם איך אפשר בעצם להדפיס, להכתיב, לכתוב מכתב או מסמך כלשהו, סיכומים של עבודות, כל מיני דברים, על ידי דיבור, על ידי מיקרופון, ולא להקליט במקלדת מי שמתקשה, מי שיש לו שגיאות כתיב, מי שלא מיומן ולא כותב מהר. תראו איזה דבר נהדר גוגל יצרה לנו. בואו נסתכל, אתם לכל אחד שיש לו חשבון ג'ימל בעצם, אז יש לו חשבון גוגל דוק. אז תיכנסו לחשבון הזה, אתם יכולים לראות את התפריטים האלה בדרך כלל בחרום, את כל המוצרים של גוגל, מי שיש לו ג'ימייל יש לו את כל המוצרים האלה. אז אני עובר לרגע, הנה פה המסמכים שנגעתי בהם. רובם זה מסמכים במתמטיקה, תכף זה יעלה. רובם זה מסמכים במתמטיקה. הנה, בסדר? עכשיו מה שנעשה, נלחץ פה פתח חדש, יש פה פלוס, יצירת מסמך חדש. פתחתי מסמך חדש, אוקיי, אתם יכולים לקרוא לו בשם וכל מיני הדברים האלה, אבל אני אראה לכם עכשיו איזה דבר. שימו לב, תיכנסו לכלים, קצת איתי כי אני עושה כמה דברים במקביל, אבל איפה זה? הקלדה קולית, עוד פעם, כלים, הקלדה קולית. נפתח לנו פה מיקרופון ותראו מה קורה. שימו לב מה קורה. התחלנו, אתם רואים? התחלנו. המיקרופון רואה את הדברים, כותב כל מה שאני אומר לכם ממש ממש בצורה ברורה ונקייה בלי שגיאות כתיב. אני אנסה קצת להתקיל אותו, אבל תראו רגע, תראו מה אמרתי לו להתקיל אותו והוא פשוט כותב כל מה שאני אומר. אני אגיד לו שורה חדשה, תראו מה הוא עשה, עבר לשורה חדשה. פשוט דבר מדהים. בוא ניתן לו מילים קשות, אנציקלופדיה למשל, הוא עושה את זה בצורה מאוד יפה, תטרן, יפה, סבון. טוב, אז כמו שאתם רואים חברים, אני פשוט, תראו, אני עכשיו הולך להגביר את קצב הדיבור ונראה איך הוא יעמוד בזה. שורה חדשה. שלום לכם חברות וחברים, התכנסנו כאן הערב לערוך פה מסיבה, טקס סיום שנת הלימודים 1992. השנה הזו תתחדש עלינו לטובה בשנה הזו, בימים אלה ובימים אחרים. תראו איזה יופי. חיבשתי לו מילים ופשוט הוא כותב כל דבר. אפילו גם מעניין אותי מה אמרתי לו עכשיו. תראו, שהוא מעבב ככה, הוא אומר, פשוט הוא כותב כל דבר, חבר'ה, יופי חבר'ה שלי, לא מילים. חיבשתי לו מילים, הוא לא הבין מה זה חיבשתי לו מילים. בסדר. הוא כתב, חיבשתי לו מילים, חיבשתי לו מילים. פשוט הוא כתב את זה. אחר כך, היתרון שעושים, בואו נפסיק, הנה אני עוצר את המיקרופון, אתם פשוט יכולים קודם כל לערוך את המסמך הזה, להעתיק אותו, להעביר אותו לקובץ וורד, להוריד את המסמך הזה לקובץ וורד, לעשות פה דברים יפים. לדעתי זה כלי עבודה מאוד מאוד טוב, תראו איזה יופי ממש. אז זהו, שמחתי לשתף אתכם, חברים. תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ ותעשו לו שייר, כמה שיותר אנשים יצפו בטיפ הזה. אז ביי ביי ולהתראות.